אבל ככה, אז קודם כל אני שמח שאתם פה. אני רואה שיש כאן רק 20 מחוברים, למרות שהבטיחו לי 330, אבל בסדר גמור. מה שאנחנו נעשה היום פשוט מאוד הדרכה למתחילים ממש מאפס בשיווק שותפים. אני הולך לרוץ לאט לאט, כן? אנחנו הולכים לרוץ לאט לאט, הולכים לעבור, להתקדם על הדברים, אני הולך להסביר לכם, אני הולך להראות לכם, וחשוב לי להגיד שאנחנו נעשה את זה בצורה, אני אנסה להיות יותר רגוע, יותר איטי מהרגיל. אין פה איזשהו חומר שאני רוצה להספיק. מה שאנחנו נעשה זה שכל הדרכה הזאת מיועדת באמת מאפס למתחילים. זה נקרא לא ללכת, זה נקרא לזחול, בסדר? אני רוצה שההדרכה הזאת לא תהיה בקצב הרגיל שלי, אלא היא תהיה בקצב שלכם, בסדר? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני במהלך השידור אני אעצור, אני אקרא שאלות, אני אעצור, אני אתייחס לכל שאלה. אתם יכולים לבקש ממני להראות לכם דברים על המסך שלי, להסביר לכם בדיוק על מה לוחצים. אין בעיה, אני ממש מתכוון לזרום בקצב שלכם. עכשיו, כדי שנוכל להתחיל, אתם יודעים מה צריך לעשות. א', תנו פה בלייקים, תעשו לי מבול של לייקים, גשם של לייקים, ככה כל מי שתכנן לראות את ההדרכה הזאת, זה בעצם מקפיץ לו התראות, וזה מזכיר לו להגיע, אז תנו לי איזה גשם כזה של לייקים, זה ממש יעזור להרבה חבר'ה שצריכים להיות פה, ושרק צריכים לקבל את התזכורת. ודבר שני, אני רואה שיש פה כמה אנשים, אז אני רוצה לדעת מי מתחיל ומי לא, אז תכתבו לי, מי שמתחיל, שנכתוב לי מתחיל, מי שכבר נמצא תקופה, כבר ניסה כמה דברים וכדומה, שגם יגיד. כמה זמן ההדרכה שואלים פה, אני אשתדל שהיא תהיה 40 דקות, זאת אומרת שעד 9:50 אני רוצה לסיים, בסדר? בדרך כלל אני אגרר יותר ממה שאני מתכנן, אבל אני אנסה להכניס כמה שיותר ב-40 דקות, ואחר כך אני אשאר כאן לשאלות וזה אם צריך. אז מי שמתחיל שיכתוב לי, מי שמתחיל פלוס כמו כן שיכתוב מתחיל פלוס, מי שמגדיר את עצמו יותר מתקדם שגם כן יגיד. מעולה, אורלי אומרת אני מתחילה, רויטל מתחילה, טליה מתחילה, פלורידה מתחילה, ליליה, קרין מתחילה, סבבה, מור מתחיל פלוס, כל הגברים כתבו מתחיל פלוס, כל האנשים כתבו מתחילות. אוקיי, זה משהו עם האגו הגברי, על הכיפק. בסדר גמור, אז אנחנו באמת, תרגישו חופשי לשאול שאלות, אני אשתדל להסתכל, לא לשכוח להסתכל כאן, ובאמת לענות על השאלות תוך כדי ולא רק בסוף, באמת ללכת איתכם בקצב שלכם, ממש להראות לכם מה שצריך, אם יש משהו שלא מובן, אז אני כאן בשבילכם, וננסה באמת לעשות זה, שזה תהיה הדרכה, שתהיה בקצב המותאם לכם, כדי שכולם יתפסו פה, זה הדרכה פשוטה, לא הולך להיות פה יותר מדי חומר, פשוט באמת, הבסיס, מה שצריך כדי להבין, אם יהיה צורך אני אעשה עוד הדרכות כאלה, כן? אז תרגישו חופשי, אני אעשה, אם צריך אני אעשה עוד הדרכה למתקדמים, למתחילים, באמת, יש הרבה אנשים שמתחילים את התחום הזה כל הזמן, הרבה אנשים שנחשפים לזה על ידי כל מיני קורסים, שאומרים להם, בואו להרוויח מלא כסף, וחשוב לי להראות למתחילים מה תכלס, מאיפה מתחילים, מה עושים לפני שהם רצים לקנות איזה קורס ב-5,000, 6,000 שקלים, או 4,000, שזה פחות או יותר מה שמקובל, באמת מה הולך. אז ככה, אז באמת אם יש לכם מקום שהייתם רוצים שאני אתחיל ממנו או שאלה, תכתבו עכשיו, אני ככה אתחיל בקצב שלי, ואני אתאים את עצמי אליכם, אני קצת עם כאב ראש, אז כנראה שאני היום קצת יותר איטי ממה שאני בדרך כלל, אבל אני אשתדל, וזהו, בסדר? אז אחלה, אז תנו לי שנייה לקחת שלוק אחרון, ננשום עמוק ואנחנו נתחיל. ליליה אומרת שאני אקח אדוויל, אני לא מאמין בלקחת כדורים, אני מעדיף שלא, בטח לא אם זה כאב ראש שבטח יעבור לי תוך 10 דקות, רגע אני אתחיל לדבר, אני אכנס לזה, אני אשכח שכב לי הראש ואני אמצא את עצמי מדבר פה עד 11 בלילה, זה מה שקורה בדרך כלל. בסדר, על הכיפק. אז אהלן אמיר, סניר שואל ממי ללמוד בחול, תכף אני אגע בזה, תזכיר לי, יש לי כמה מנטורים שאני ממליץ עליהם. אז ככה, נתחיל מתוכניות שותפים טובות למתחילים. אני אעשה הקדמה רק דקה, מה זה שיווק שותפים, בסדר? שיווק שותפים בגדול, תודה איציק, תודה. אני רוצה להתחיל, אז אני לא אקרא את כל התגובות עכשיו, אני אתחיל ואז אני זה. אבל איציק אומר, אני לא חדש וזה פחות מתאים לי, אבל רק נכנסתי להגיד כאן לכולם שאתה מכל מי שאני מכיר, האפילייט היחיד שבאמת אפשר להאמין לו,
ושאני יודע שאני מרגיש קצת יותר טוב. כן, אז אני מרגיש קצת יותר טוב, תודה רבה איציק, אתה גרמת לי להסמיק בשידור חי, לא יפה. תודה, מעריך את זה מאוד. אז ככה, אני אתחיל בקצרה מה זה שיווק שותפים. שיווק שותפים פשוט מאוד, בסדר? קוראים לזה שותפים, כי זה אומר שאני ואיזשהו בעל עסק הופכים להיות שותפים, או מה שנקרא באנגלית affiliates. בסדר? אנחנו affiliates זה סוג של שותפות בינינו, זאת אומרת שאם יש חנות שהיא מוכרת מוצרים, לצורך העניין היא מוכרת עטים וכלי כתיבה, בעל עסק באינטרנט נגיד שמוכר כלי כתיבה, יש מלא חנויות כאלו באינטרנט שמוכרות ציוד משרדי וציוד חזרה ללימודים וכאלה, הוא מוכר את המוצרים שלו באתר, בסדר? זאת אומרת שיש לו אתר עם המחירה של המוצרים, יש לו שם אפשרות שאנשים יכולים לשלם, ומה שאני עושה כמשווק שותפים, זאת אומרת שאני מפנה אליו לקוחות, בסדר? ועל כל לקוח שאני מפנה, אני מקבל עמלה, נגיד שהעט הזה עולה 15 שקלים, כל לקוח שאני מפנה, אני מקבל עמלה מסוימת של כמה שקלים, בסדר? 30%, 10%, תלוי כמובן כל עסק זה שלו, וכמה שהוא יכול לתת, וזה דברים שהם קבועים מראש, בדרך כלל כשאנחנו עושים שיווק שותפים, בסדר? זה אפילייט. עכשיו, שתי דרכים מרכזיות לקבל כסף בשיווק שותפים. תודה איציק, נתראה. שתי דרכים עיקריות, מה שנקרא CPL, בסדר? CPL ו-CPA, בסדר? זה A, האות A ו-CPL, האות L, CPL. בסדר? CPL זה ראשי תיבות של cost per lead. מה זאת אומרת? אנחנו מקבלים עמלה per lead. מה זה lead? שוב, אני מתכנן לא לרוץ יותר מדי למוצגים, תעצרו אותי אם זה מהיר מדי. lead זה לקוח פוטנציאלי, בסדר? לקוח שהשאיר פרטים, יתעניין ברכישה של איזשהו מוצר, לצורך העניין. נגיד, באתר אפשרו לו להשאיר פרטים ולקבל חבילה של מוצרים לבית הספר לשנה החדשה, בסדר? שזה כולל ילקוט וכולל קלמר וכולל יומן וכולל עטים וכולל מחברות וכולל מחקים, בסדר? נגיד, איזשהו חבילה. החבילה הזאת עולה נניח, אין לי מושג במחירים, אז נגיד שהיא עולה 600 שקלים, בסדר? והוא משאיר את הפרטים שלו באתר, יוצרים איתו קשר טלפוני או במייל או לא משנה מה, יוצרים איתו קשר וכדי שהוא יקנה את המוצר, שהוא מכניס את הפרטים שלו, לא משנה מה, בסדר? אז CPL, אותו בעל עסק שמוכר את המוצרים בחזרה לבית ספר, הוא משלם לי על כל אחד שאני הפניתי והוא השאיר את הפרטים שלו. קובי, אני מצטער שזה ממש בסיסי בשבילך, אני רץ על זה ואני מתחיל עם זה ואנחנו נתקדם, בסדר? בסדר? זה דרך אחת, פר ליד. ליד, לקוח שמתעניין, מספר טלפון או כתובת מייל שהוא השאיר לבעל העסק, כדי שבעל העסק שכנע אותו, ובעל העסק משלם לי פר ליד. איך בעל העסק יודע כמה לשלם לי פר ליד ולמה הוא משלם לי פר ליד? הוא יודע שמתוך 10 אנשים שהוא מדבר איתם בטלפון, 5 קונים, בסדר? אז אם אמרנו שהמוצר עולה 600 שקלים, זאת אומרת ש5 אנשים קונים אותו זה 3,000 שקלים, בסדר? ומתוך 10 אנשים שדיברו איתו, הוא מרוויח 3,000 שקלים, בסדר? אתם עוקבים אחריי, הוא מדבר עם 10 אנשים בטלפון, 5 קונים והוא מרוויח 3,000 שקלים, זאת אומרת שמתוך 10 טלפונים שהוא עשה, כל טלפון בממוצע שווה לו 300 שקל, מסכימים איתי? ולכן הוא מוכן לשלם לי על כל ליד 50 שקל, כי הוא מרוויח 300 בממוצע לליד, אז הוא משלם 50 בממוצע לליד, סבבה? אז זאת אומרת שאני מקבל כל ליד שאני מפנה. הדרך השנייה זה פר מחירה, כלומר כל בן אדם שיקנה דרכי, הוא נותן לי עמלה, אחוזים מהמחירה, זה משהו שהרבה יותר קל להבין, כי אם אותו סט חזרה לבית ספר עולה 600 שקלים, אז הוא אומר כל בן אדם שאני מפנה אליו שקנה ב-600 שקלים, אני מקבל 100, אני מקבל 200, בסדר? אני מקבל באחוזים, זה על בסיס תוצאות בלבד, רק שמישהו קונה הוא צריך לשלם לי, הכי בטוח, הכי קל בשבילו, ואני אסביר גם ואני אכנס לזה אולי בהמשך, למה אני ממליץ דווקא על השיטה הזאת ולא פר לידים, למרות שפר לידים כביכול נשמע יותר קל. בסדר? אז CPA ו-CPL, איך זה מתבצע בפועל? בסדר? בפועל אנחנו צריכים שלבעל העסק הזה יהיה איזשהו אתר שמאפשר לנו להפנות אליו אנשים, בסדר? באינטרנט, כי אנחנו מפנים אליו אנשים, כמובן שאפשר לעשות אפילייט מחוץ לאינטרנט, אבל מה שאני עושה זה אפילייט באינטרנט. צריך שיהיה לו איזשהו אתר, ומה שקורה זה שבעצם הוא מטמיע מערכת שנקראת מערכת שותפים. לא, CPA זה לא ממוצע, CPA זה cost per action, סליחה, לא אמרתי את זה. זה ראשי תיבות, cost per action, תשלום פר פעולה, בסדר? בעיקרון הפעולה הזאת, לרוב, 90% מהמקרים וזה, אנחנו מתכוונים לפעולה שהיא רכישה,
בסדר? יש גם פעולות שהן הרשמה לאתר וכל מיני כאלה, עזבו את זה עכשיו, אני מדבר על הבסיס. CPA זה cost per action, הכוונה היא בגדול עמלה פר מחירה, בסדר? יש עמלה פר ליד, פר לקוח מתעניין, ועמלה פר מחירה. עכשיו אני מסביר איך זה הולך. אותו אתר אינטרנט צריך שיהיה לו מערכת שותפים. המערכת שותפים הזאת מוציאה לי קישור מיוחד, קישור ייחודי, זה קישור אפילייט, קישור שותף מה שנקרא, וזה קישור שהוא ייחודי אך ורק לי. בסדר? זה קישור שאין אותו לאף אחד אחר, יש אותו רק לי, ולכן כשלוחצים עליו ומבצעים רכישה באתר, בעל העסק יודע שהרכישה הזאת התבצעה בזכותי, והוא יודע לשייך את העמלה ולשלם לי אותה, כי לחצו על הקישור שהוא מיוחד רק לי ואין אותו לאף אחד אחר, בסדר? ובמערכות שותפים טובות ואמינות, אז אני כשותף יכול לראות באמת במערכת הזאת כמה אנשים לחצו על הקישור שלי, כמה אנשים קנו דרך הקישור הזה, או כמה אנשים השאירו את הפרטים שלהם דרך הקישור שלי, בסדר? ליליה זה מובן? אני אסביר יותר לא, בסדר? אז אמרנו יש פר ליד ופר מחירה, אם זה מובן תכתבו לי שמובן, אם יש שאלות תכתבו לי ששאלות, אני איתכם, בקצב שלכם, אחד על אחד, אני לא רץ פה מהר היום, בסדר, על הכיפק. אז ככה זה מתבצע, נותנים את הקישור שותף, בסדר? זה מערכת שותפים שבעל העסק מטמיע אצלו באתר, בסדר? לרוב בעלי עסקים אין מערכות שותפים, לכן הם משתמשים בשני דברים, או במערכת שותפים חיצונית, יש מערכות שותפים שבה כל אחד יכול לבוא ולהשתמש, כי חם. אז הוא משתמש במערכת שותפים החיצונית, כלומר זה איזושהי חברה שמספקת לו את המערכת הזאת, כדי שהוא יוכל להשתמש בה, וזה המערכת הזאת בעצם מתווכת ביני האפילייט לבין בעל העסק, ככה שנינו הנתונים שקופים לשנינו, כל אחד כמה לחצו על הקישור שלי, כמה קנו, כמה השאירו פרטים, וגם מוודאת שבסופו של דבר באמת הקישור הזה שלי הוא ייחודי לי וזה לא מתבלבל עם אף אחד אחר. מכאן אנחנו מגיעים לדבר הבא שנקרא רשת שותפים. רשת שותפים זה בעצם המערכות האלה שמשודרגות, בסדר? כי קובי ממש בהלם כי קר פה, אני הדלקתי מזגן על 18 מעלות ואנחנו בירושלים וממש קר בחוץ, סיבה עם מעיל, ואני יושב פה עם חולצה קצרה במזגן, אז זה מה שקרה. בסדר? אז המערכת שותפים הזאת, רשת השותפים, זה בעצם מערכת שותפים שמה שהיא החליטה לעשות, היא מאגדת בין הרבה בעלי עסקים, בין הרבה בעלי מוצרים, לבין הרבה שותפים, אפילייטים, והיא מחברת בינינו, כולנו במקום אחד, ברשת השותפים. בסדר? רשת השותפים לוקחת איזושהי עמלה מהבעל העסק על כל רכישה שמתבצעת ברשת, וככה בעצם הם מרוויחים כסף. וזה בעצם ספרייה ענקית של אלפי מוצרים, או מאות, תלוי באיזה רשת אנחנו מתמצאים, ששם יש את אותם המוצרים שניתן לשווק. בסדר? אני כאפילייט, אני מגיע לרשת הזאת, אני רואה את הרשימה של המוצרים, אני יכול לבחור איזה מוצר אני רוצה לשווק או איזה בעל עסק, אני מקבל דרך אותה רשת שותפים את הקישור הייחודי שלי, ואני מתחיל לשווק את הקישור הייחודי, ותכף אנחנו נדבר על זה, איך אנחנו עושים את זה. אורלי שואלת, המלצה לתוכנה טובה להקמת רשת שותפים. אז לא רשת שותפים, מתכוונת מערכת שותפים. מערכת שותפים, אם יש לך עסק משלך ומוצרים משלך שאת רוצה, אז מערכת שותפים יש מערכת שנקראת פוסט אפילייט פרו, אני יודע שהיא מאוד מאוד פופולרית, אני לא יודע כמה היא עולה, המערכת הזאת בשביל בעל העסק. ויש כמובן אפשר שמישהו יפתח לך מערכת שותפים לאתר שלך, יש כל מיני מערכות שותפים לאתרי וורדפרס, אני לא אכנס לזה, מערכות שותפים לאתרי וורדפרס שהן זולות או חינמיות, וצריך לדבר עם מישהו שמבין בפיתוח מערכות ופיתוח אתרים וכדומה. ליליה שואלת, לא, להצטרף לרשת השותפים לא עולה כסף, רק הרשתות שהן ממש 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 יוקרתיות הן עולות כסף, וזה בדרך כלל רשתות סגורות שקשה מאוד להצטרף אליהן, אף אחד לא צריך לעשות זה, אני התקבלתי לרשת הזאת פעם אחת ואין לי מה לעשות איתה. בסדר? להצטרף לרשת שותפים לא עולה כסף בכלל, בסדר? לא צריך לעלות כסף. לפעמים אנחנו מתבלבלים כי יש דברים שדורשים לקנות זכיינות, בסדר? מוצרים וחברות שדורשות שאנחנו נקנה את הזכיינות כדי לשווק אותם, זה משהו אחר, זה לא בדיוק שיווק שותפים, בסדר? כן אמנון, תהיה הקלטה להרצאה, כל ההדרכות שאני עושה כאן בקבוצה כולן זמינות
כאן בפייסבוק בקבוצה מיד כשאני מסיים, וגם בדף העסקי שלי, ואנחנו משתדלים להעלות אותם גם לריכוז ההדרכות ולערוץ שלי ביוטיוב, כדי שכל אחד יוכל לראות מהמחשב, מהטאבלט, מהטלפון, כל אחד איך שנוח לו, מתי שנוח לו, כשנוח לו, בסדר? להקים רשת שותפים, אורלי, אם את רוצה להקים רשת שותפים תדברי איתי, אני עובד על זה. העלויות שבדקתי הם בין 60,000 ל-80,000 שקל, לא כולל תחזוקה, רק העלות הקמה. לא ליליה, אז ליליה, לא עולה כסף להצטרף לרשת שותפים כאפילייט, לא צריך לעלות כסף בכלל, בסדר? לא צריך לעלות כסף, בסדר? אותה רשת שותפים, מצאתי את המוצר שאני רוצה לשווק, אני בוחר אותו, אני מקבל את הקישור שותף הייחודי שלי, ואת הקישור שותף הזה אני משווק באינטרנט, כל מי שיקנה דרכו או ישאיר פרטים דרכו, אני אקבל על זה עמלה. כמובן שזה מפורט מראש, כמה כסף אני אקבל, והאם זה עובד פר לידים או פר מחירות, בסדר? כמה כסף, כמה אחוזים אני אקבל, כמה המוצר עולה. בדרך כלל זה מה שנקרא דף מחירה, בסדר? הקישור השותף שלי מוביל לדף מחירה. דף מחירה זה דף שבו כבר מוצג המוצר ומשכנעים את הלקוח לקנות, סבבה? לדף הזה הקישור שותף שלי מוביל, אליו אני שולח את הלקוחות הפוטנציאליים המתעניינים. עכשיו נדבר על רשתות שותפים שמומלצות להתחלה. בישראל נכון לעכשיו אין רשת שותפים פר מחירות שאני ממליץ עליה, בסדר? יש לי חבר שאני כן ממליץ עליו, אבל אני לא אגיד את השם שלו כאן כי אני מנסה ליצור איתו שיתוף פעולה, ואם אני עכשיו אתן לכם לקדם אותו הוא לא ירצה לשתף איתי פעולה, כי אתם כבר תהיו אצלו, אז אני משתף איתו פעולה, ואני עובד עכשיו על רשת שותפים שאני רוצה שהיא תהיה כאן בישראל, בסדר? היא תהיה זמינה לנו, אני עובד על זה. רשתות שותפים שעובדות פר לידים, שימו לב, זה רשתות שנקראות WeSell, בסדר? WeSell, ורשת שנקראת ClickOn, בסדר? שני מערכות שעובדות לפי לידים. אלו הצעות שהן קצת משעממות לטעמי, ולא יצא לי לעבוד יותר מדי עם החברות האלו, אז אני לא אמליץ עליהן. אני רק אומר ככה, לפעמים יש שם הצעות שמשלמות 30 ו-40 שקל לליד, שזה מאוד מאוד יפה. אני מכיר מישהו שמייצר עם זה הכנסה של אלפי שקלים, והוא לא איזה משווק שותפים מומחה, בסדר? אפשר לעשות בזה אחלה כסף. שתי בעיות עיקריות איתם, לפעמים הם פוסלים את הלידים, כלומר לדוגמה קידמתי לידים, הצעת לידים של תמי 4 ומישהו שיר את הפרטים שלו, ואני רואה ששיר את הפרטים שלו, ואז הם מתקשרים אליו והוא אומר לא, אני לא רוצה, לא התעניינתי בתמי 4, הם פוסלים את הליד, בסדר? כי כאילו הוא לא השאיר את המספר טלפון שלו באמת, ואז אני לא מקבל איזה כסף. זה דבר אחד, לידים נפסלים, חשוב להכיר את זה. דבר שני זה שלא תמיד מקבלים מתחילים, צריך לדעת איך לגשת אליהם ואיך לדבר עם אותה רשת כדי להתקבל אליה, בסדר? זה חשוב לדעת. זה נכון לוויסל ולקליקו, בסדר? רשתות שותפים פר מחירות בארץ, אין רשת שותפים כזאת שאני ממליץ עליה, אין רשת שותפים כזאת שאני מכיר שהיא טובה. אני עובד עם רשתות שותפים בחול. הרשת שאני ממליץ עליה למתחילים היא קליק בנק, בסדר? אני אשתדל לעשות לכם רשימה מיד אחרי השידור הזה, תזכירו לי, אני יכין רשימה, אני אשים אותה כאן בתגובות איפה שאתם רואים, אז תחזרו לשידור הזה אחר כך ותורידו את הרשימה הזאת, רשימה של כל הרשתות שאני מזכיר וכל המונחים המקצועיים, אני אכין לכם עם צ'יט שיט כזה, בסדר? מה המונחים שאמרתי, מה הראשי תיבות, מה הרשתות שאני ממליץ להתחיל איתן. בסדר? אז זה קליק בנק, אני מאוד מאוד ממליץ עליה למתחילים, מהסיבה פשוטה שאין שום תהליך קבלה, לא צריך להתקבל, אני יכול פשוט להירשם ולהתחיל לקדם. בעיה אחת שיש עם קליק בנק זה שלאחרונה משום מה היא לא נותנת אי אפשר להירשם, אתה מנסה להירשם והיא אומרת אי אפשר עכשיו, תנסה שוב בעתיד. פשוט מנסים שוב ושוב וזה בדרך כלל מה שעובד, במיוחד אם אתה מישראל זה לא עובד, אז צריך לנסות מכל מיני חשבים בחול וכאלה, תנסו. וילי, אם האנגלית שלך חלשה אתה לא בבעיה, אתה תוכל לעשות כסף בישראל, פשוט זה יותר מאתגר למצוא, אתה יכול תמיד למצוא מוצרים שעובדים שותפים ואנשים שמחפשים שותפים, אבל אין רשת שותפים איכותית שמרכזת את זה למחירות, יש ללידים כמו שהצעתי. בואו נחזור טיפה, נראה איך אם אני פספס הודעות. רותם שואל איזה אתר, שנייה, אוקיי, יש פה שני שאלות, איזה אתר מומלץ ואיזה מוצר, ואמיר שואל איך יוצרים דף מחירה, שנייה. אז המלצתי על קליק בנק,
הרשת השנייה שאני ממליץ עליה זה JVZoo, בסדר? אלו שני רשתות שמתעסקות בעיקר בדברים שקשורים למוצרים דיגיטליים, לשיווק באינטרנט, כל מיני תוכנות וכאלו, אבל יש שם עוד קטגוריות. ב-JVZoo יש למעלה ממיליון מוצרים, בקליקבנק יש 5,000-6,000 מוצרים. בקליקבנק העמלות בדרך כלל מאוד מאוד טובות והן בכל מיני קטגוריות, בסדר? הקטגוריות המומלצות בקליקבנק זה בריאות, תזונה, דיאטה, התפתחות אישית, זוגיות וכל מה שקשור לכסף באינטרנט, כל מיני שיטות להכנסות של כסף באינטרנט, ודברים שקשורים להשכלה פיננסית, כלומר לא קורסים וכאלו, בסדר? אלו הדברים שפופולריים בקליקבנק לפי מה שאני זוכר מהראש. ב-JVZoo יש לנו הרבה תוכנות לעריכה גרפית, עיצוב גרפי, עריכת וידאו, כתיבה, כל מיני דברים כאלו, ושוב, בגלל שיש שם הרבה מאוד מוצרים, למעלה ממיליון, אני לא אתחיל לפרט את זה, אבל אלו נישות שמומלצות, אלו מוצרים שמומלצים בתחומים האלו. אמיר שואל איך יוצרים הדף מחירה, בעיקרון אתה לא צריך ליצור את דפי מחירה, אותו בעל עסק יצר כבר את הדף מחירה, ואתה רק שולח דרך הקישור שלך לדף הזה. בסדר? כדי ליצור דף מחירה אתה צריך או לדעת לבנות אתרים בעצמך או להשתמש במערכת שמיועדת לזה. בסדר? יש שני מערכות שאני ממליץ עליהן, כן? כדי לבנות דף מחירה, אם זה רלוונטי אתה מוזמן לפנות אליי. איך אפשר למשוך את הכסף מהרשת שותפים? אז כל רשת שותפים והתנאים שלה ואמצעי התשלום שלה, בוויסל הם עושים העברות בנקאיות אני חושב, בישראל אני לא יודע כי לא עבדתי איתם, אף פעם לא הכנסתי כסף מהרשתות הישראליות אז אני לא רוצה להגיד סתם, אבל אם אני לא טועה הם עושים העברה בנקאיות או צ'ק וזה חברות ישראליות אז אין שום בעיה. בקליקבנק הם גם עובדים עם העברות בנקאיות או צ'קים, אבל העברות הבנקאיות הם רק לחשבון אמריקאי, והצ'קים מגיעים בדואר ולפעמים הולכים לאיבוד בדואר בדרך לישראל. מה שעושים, פותחים חשבון ביוניר, שזה כמו פייפל, יותר מאובטח אפילו לדעתי, פותחים חשבון ביוניר ומקבלים איתו מספר חשבון בנק אמריקאי שלשם אפשר לקבל את הכסף מקליקבנק. JVZoo ורוב הרשתות האחרות משלמות בהעברות לפייפל, לחשבון הפייפל, שזה זורם, בסדר? קובי שואל, הכל מובן? שאלות, משהו, אני רץ מהר מדי, לאט מדי, עוד שאלות, משהו, הכל מובן? אני באמת רוצה שכולם תוכלו לצאת מהדחה הזאת ולהבין, אוקיי, לאן אני הולך. קובי שואל, האם אפשר לשווק מוצרים של קליקבנק בפייסבוק עם קישור ישיר לדף המחירה? פייסבוק לא עושה בעיות עם קישור ישיר לדף המחירה שלהם, אז כן, חד משמעית, לפרסם קישורים ישירים של מוצרים בקליקבנק ו-JVZoo, לא רק שהם ייחסמו וימחקו בפייסבוק, פרסום ישיר בפייסבוק, זה עלול גם לגרום לכם להיחסם בפייסבוק, כי פייסבוק מזהה את זה כספאם. מה שאנחנו צריכים לעשות אם אנחנו רוצים לשווק מוצרים ישירות בפייסבוק, זה אנחנו צריכים להשתמש בהסוואת קישורים, תוכנה להסוואת קישורים. הבאתי רעיון, שיטה אחת להסוות קישורים שהיא פחות עובדת, ניסיתי שזה בחינם. יש תוכנה שאני חושב שהיא עולה $17 בחודש, שנקראת ClickMagick, שהיא התוכנה הכי מומלצת והכי זולה שאני מכיר להסוואת קישורים, ואז דרכה אפשר לפרסם בפייסבוק בלי לחסם. שלום לך. בסדר, זה הדבר הזה, אבל בכל מקרה אני לא ממליץ אף פעם לשווק קישור שותף שלי, גם אם הוא מוסווה ישירות בפייסבוק. מהסיבה הפשוטה שזה לא עובד, אנשים לא קונים ככה, בסדר? זה שמישהו מפרסם לך קישור בפייסבוק למוצר, בדרך כלל אנשים שלוחצים עליו לא קונים, זה לא עובד כל כך, בסדר? הטוסיק שלך מפריעים. תצאת? תצאת? תהני. אמיר שואל, יש כמה עסקים שאני מכיר שמחפשים משווקים בארץ, אוקיי? תוכל לחבר אותם לאנשים. לילה שואלת, אתה יכול לתת עוד כמה נישות מומלצות ל-JVZoo? אני לא רוצה שתלכו על נישות מומלצות שאני ממליץ, הנישה הכי מומלצת זה הנישה שאתם הכי מתחברים אליה. קחו את התחביבים שלכם, דברים שאתם יודעים לעשות, דברים שאתם מבינים בהם, דברים שהייתם רוצים להבין בהם, דברים שמעניינים אתכם, ותחפשו בנישות האלו, זה הכי קל וזה יהיה גם הכי כיף לשווק, במיוחד בהתחלה שהידע המקצועי שלכם הוא לא רחב, לפחות התחום העניין הוא ימשוך אתכם וירגש אתכם, זה מה שאני ממליץ. אני תכף אדבר על הדרך שלי איך מוצאים מוצר, בסדר? הנישות המומלצות בגדול הן בריאות, כסף באינטרנט, השכלה פיננסית, קורסים, זוגיות, הורות,
תקשורת עם בני נוער, תקשורת עם בני המין השני, דייטינג, ברח לי, לא זוכר, בסדר? בריאות, תזונה, כושר, טבעונות, דברים כאלו, בסדר? הולכים חזקים. אביב ביטון, המוצרים באתרים אלו לא מתאים לארץ לפי מה שראית. נכון, אתה צודק. אם אלו מוצרים באנגלית, מרשתות השותפים באנגלית, לא מומלץ לשווק בארץ כי זה באנגלית, בסדר? זה קשה. קשה, זה לא עובד, לצערי. בסדר? בארץ יש השקות שותפים בעיקר, זה מה שרץ יותר חזק בארץ. זאת אומרת שיש מישהו, לדוגמה, יש עכשיו מוצר של אורלי וגנר, שהיא מנטורית לזוגיות, בסדר? היא מוציאה קורס שעוזר לאנשים למצוא זוגיות מלאה, זוגיות מספקת. זה קורס שכולל ליווי, אני חושב, והדרכה, ממש קורס שווה, והם עושים השקה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהקורס הזה זמין עכשיו במהלך חודש משווקים את המוצר הזה, בסוף החודש מתבצעת המחירה, ואחרי שמתבצעות המחירות הקורס הזה נגנז עד למחזור הבא. בסדר? את הדברים האלו אנחנו מפרסמים כאן בקבוצה, אנשים שפונים אליי, אנשים שאני ממליץ עליהם, אנחנו מפרסמים מדי פעם פוסטים בקבוצה לכל מיני קורסים כאלו שיוצאים בעברית, ואני אשתדל לתת לכם יותר הזדמנויות כאלו למוצרים בארץ, למרות שבהשקות קצת יותר קשה לשווק, אבל זה אחלה דרך להתחיל ולהשתפשף. גל שואל מתי אני הופך את הפייפל לעסקי, אם בכלל ואיך. אם אתה מקבל כספים מלקוחות, אתה צריך שהוא יהיה עסקי, זה ממש לחיצה רגילה ולא דורש ממך שום דבר. אם אתה רק מקבל כסף, לא מלקוחות אלא מרשתות שותפים, אתה לא צריך חשבון פייפל עסקי. מור שואל איפה יש לידים באתרים בינלאומיים. שוב, אמרתי, אני לא עובד עם הצעות פר לידים, ולכן אני לא יודע להמליץ. אני מכיר את שני הרשתות בישראל, אני לא יודע להמליץ על רשתות בחול. מה שצריך לחפש זה פשוט CPL offers או CPL affiliate offers, בסדר? CPL עם L בסוף, למד כאילו, CPL cost per lead affiliate offers, באינטרנט אתה תמצא מאות. פר מייל העמלות הן בדרך כלל מאוד מאוד נמוכות, סנטים בודדים עד $2 בדרך כלל, בסדר? זה פר מייל. ההצעות פר לידים שהן רווחיות יותר זה הצעות פר טלפון, שזה יכול להיות כבר $5-10, לפעמים גם $20, בסדר? שאלה, אמיר שואל, מה דעתי על קידום עסקים ישראלים כדוגמת חנות תכשיטים וסגנון חיים? אז אני לגמרי בעד. לקדם מוצרים פיזיים זה קצת שונה אסטרטגית מקידום מוצרים שהם דיגיטליים, כמו קורס לדוגמה או ספרים דיגיטליים וכדומה, בסדר? אפשר לקדם בהחלט. העניין הוא עם מוצרים פיזיים שהעמלות עליהם בדרך כלל נמוכות הרבה יותר, כי השולי רווח, כי למוצר פיזי יש עלות משלוח, עלות אריזה, עלות אחסנה, עלות אריזה, כל מיני דברים כאלו, ולכן בסופו עלות ייצור, שלא נדבר על זה, ולכן לדוגמה על תכשיט, על טבעת, גם אם היא עולה 100-200 שקל, הוא לא יכול לתת לי 50% עמלה, נותנים בדרך כלל 10-15% בגג, בסדר? אז אפשר בהחלט, פשוט אסטרטגיה טיפה שונה כדי שזה יהיה רווחי. רותם, אני אחזור לשאלה שלך, איפה אפשר לפרסם קישורי שותף, בסדר? דניאל שואל עם איזה רשת אני עובד. הרשתות שאני עובד איתן זה בעיקר קליק בנק ו-JVZoo, עוד כמה רשתות שאני עובד איתן זה Share Sale ו-CJ, שזה איך קוראים לזה? זה ראשי תיבות של משהו, cj.com גם עובד, ו-Flex Offers, בסדר? אלו 5 הרשתות. קליקבנק ו-JVZoo זה יותר מוצרים דיגיטליים כאלו, בריאות, כושר, עסקים באינטרנט וכאלו. השלושה האחרים זה כל מיני חברות, כל מיני באמת מגוון עצום של הצעות בין תחומי נדל"ן וסריגת שטיחים, באמת כמעט כל דבר אפשר למצוא ברשתות שותפים האלו, רק צריך לדעת לחפש. אלו 3 רשתות שקצת יותר קשה להתקבל אליהן, צריך לדעת מה לכתוב בטופס קבלה כדי להתקבל, ולוקח תהליך של איזה שבוע עד שמתקבלים, אבל בדרך כלל זה לא בעיה, ומי שצריך עזרה אני תמיד אשמח לעזור. יכול להיות שאני אעשה, אם יהיה ביקוש, אני אעשה הדרכות על איך מתקבלים לרשתות האלה ואיך עובדים איתן ואיך נרשמים אליהן, כדי שזה ממש ממש פשוט וקל להבין גם למי שלא מבין בכלל. בסדר? אלו רשתות שותפים שאני עובד וממליץ עליהן. לדעתי בחלקן גם יש הצעות פר לידים, אני לא זוכר. דניאל שואל האם כדאי להירשם לקבוצות גדולות בפייסבוק בארצות הברית.
לאיזו מטרה, לאיזה שאלה, אני תעמיק יותר את השאלה בבקשה. אהלן חיים, מה המצב? לאיזה קהל אני מוכר ומה אני אומר על הביטקוין. אז הקהל שאני מוכר זה כמובן הקהל שהוא רלוונטי לאותו מוצר. מה שאני עושה ברגע שבחרתי מוצר, אני עושה מחקר שוק. זאת אומרת, אני מחפש באינטרנט כל מיני דברים שקשורים למוצר הזה או לתחום הזה, ואני מנסה להבין מה אנשים מחפשים, מה אנשים רוצים, מה מעניין אותם בתחום הזה, מה חשוב להם. אני נכנס לפורומים, אני קורא כתבות בוויינט, במאקו, כל מיני דברים כאלו, ומוצא שמה מה בעצם אנשים רוצים שקשור, נגיד אני בחרתי איזה מוצר, נגיד אמרתי אילוף כלבים, מוצר של אילוף כלבים מעניין אותי, אז אני כותב בגוגל אילוף כלבים, אני קורא קצת בלוגים, אני קורא קצת מוצרים אחרים, אני רוצה לראות מה הולך, מה אנשים מחפשים, ואני מנסה להבין מתוך זה מי הקהל שלי, בסדר? אז אני מבין שנגיד אנשים שגרים בצפון, הם סביר להניח שיש להם כלב, אנשים שהם גרים בתל אביב אולי יש להם פחות כלבים, או שפחות מעוניינים בלאלף אותם, אנשים שהם גרים אולי בצפון, יש להם יותר כלבים שהם צריכים אילוף, ואני רואה שהשאלות שלהם זה, בדרך כלל זה איך לגרום לכלב להפסיק לעשות פיפי על השטיח, או איך לגרום לחתול לעשות את הצרכים שלו לא יודע מה, דברים כאלו, או איך גורמים לכלב להפסיק לנבוח כל הזמן, ואני יודע שזה השאלות שלהם, ואז אני רואה, ככה אני יכול להבין אם יש למוצר שמצאתי ביקוש, אני יכול להבין מה אנשים משווקים, אז אני יכול להבין, אוקיי, אז את המוצר הזה אני הולך לשווק לבעלי כלבים שגרים בצפון, שמחפשים לגמול את הכלב, או שהכלב ידע לעשות פיפי בחוץ, בסדר? אז ככה זה הקהל, אז כל מוצר אני מוצא את הקהל שלו לשווק אליו, בסדר? האם אני חושב שאפשר כבר בחודש הראשון להרוויח? בהחלט אפשר כבר בחודש הראשון להרוויח, אבל מה שאני אומר, אל תתמקד בחודש הראשון להרוויח, זה לא המטרה שלך, אני לא חושב שזאת המטרה שלך. יש שני מטרות שאפשר, בסדר? יש את המטרה של אני רוצה לפטר את הבוס, אני רוצה לעבוד מהבית, אני רוצה להרוויח כסף ולטייל בעולם, אני רוצה לעשות מיליונים, לא משנה, כל אחד והמטרה שלו. יש אנשים שהמטרה שלהם זה להרוויח 2,000 שקל, יש אנשים שהמטרה שלהם זה להרוויח אקסטרה לעבודה שלהם, יש אנשים שהמטרה שלהם זה להפוך להיות עצמאים, ויש אנשים כמוני שהמטרה שלהם זה לעשות מיליונים, כל אחד והמטרה שלו. אבל אני חושב שהמטרה הזאת, אם אנחנו רוצים להגיע למטרה הרחוקה הזאת, להתמקד ברווחים החודש הראשון זה קצת סותר, בסדר? כי כדי להרוויח הרבה בסוף כדאי להשקיע לטווח הארוך ולא לטווח הקצר. אז זה משהו בחשיבה שצריך לשים לב אליו, אבל כן, בהחלט אפשר להרוויח כבר בחודש הראשון. שוב, אם בונים לטווח הארוך, יותר קשה להרוויח בחודש הראשון. אם בונים לטווח הקצר, אפשר להרוויח בחודש הראשון. מה שצריך לזכור זה שיש גם גרף למידה, בסדר? כלומר, יש זמן שלוקח ללמוד, אז יכול להיות שיקח לך ללמוד יותר מחודש, בסדר? אבל מרגע שאתה יודע מה אתה עושה, להרוויח אפשר תוך פחות מחודש, בסדר? אני עשיתי ניסוי והתחלתי מאפס ובניתי עסק ממש מאפס והקלטתי הכל, בתוך 14-15 ימים הרווחתי $300, בסדר? המטרה הייתה להרוויח $1,000 תוך חודש, אבל $1,000 קבוע. לא עמדתי במטרה הזאת כי זה באמת היה לי קשה, כי עשיתי את זה רק שעה אחת ביום, זה היה קשה, אבל אפשר להרוויח בחודש הראשון, אני באתי והוכחתי את זה, אפשר בהחלט גם להרוויח ביום הראשון, בסדר? לקחתי קישור שותף, שיווקתי אותו, מישהו קנה, הרווחתי ביום הראשון, אבל שוב, הכל זה, אם אתה רוצה להגיע למטרה רחוקה או למטרה קטנה, לפעמים זה סותר, לצערי, בסדר? ולפעמים כדי להרוויח בחודש הראשון, יש את הגרף למידה, ואז להרוויח בחודש הראשון, בסדר? לפעמים אנשים מרוויחים תוך כדי למידה, לפעמים צריכים ללמוד ואז להרוויח, כל אחד הגרף למידה שלו שונה, אני כאן כדי שהגרף למידה שלכם יהיה כמה שיותר איכותי ומהיר, בסדר? מקווה שעניתי לשאלה שלך. מור, אם יש לך עוד שאלה, אתה רוצה שאני ארחיב, אז בכיף. אמיר שואל, כן, אמיר, יש את כל החומר הזה בקורס שלי, יש לך את הקורס שלי, אתה קיבלת אותו בחינם, בצדק, מגיע לך, אז כל החומר הזה נמצא שם בקורס בצורה יותר מסודרת, האמת. חן שואלת איך בונים קהל יעד, אז שאלה טובה. אז מה שאני עושה זה מחקר שוק באינטרנט, אני מנסה להבין איזה צרכים יש לאנשים בתחום הזה ולאן הם רוצים להגיע, כלומר מה מפריע להם ומה החזון שלהם. לדוגמה, החזון שלכם זה להרוויח עוד כסף בשיווק שותפים, בסדר? יכול להיות שיש אנשים שהחזון שלהם אמרתי מיליונים, יכול להיות לפטר את הבוס, כל אחד והחזון שלו. בגדול, אתם רוצים להרוויח כסף בשיווק שותפים, ואחד הדברים שאולי מפריע לכם, אני יודע, זה שלא יודעים מאיפה להתחיל. אז אני יודע כאב ותענוג שאתם רוצים להגיע אליהם. אז זה, כשאני עושה מחקר שוק,
זה הדברים שאני מנסה להבין, ואז אני מנסה להבין באינטרנט מי האנשים שמתעניינים. אז אני מגיע לסטטיסטיקות כמו אנשים שרוצים להרוויח בשיווק שותפים, הם בדרך כלל אנשים בני 30 עד 40, שיש להם קריירה, שיש להם עבודה מסודרת אבל לא קריירה, כלומר יש להם עבודה אבל הם לא מנהלי בנקים או משהו כזה בדרך כלל, והם בא להם להחליף את העבודה שלהם ולייצר הכנסה באינטרנט מהבית כדי להיות עם הילדים, בסדר? משהו כזה. אז ככה אני מנסה להבין מי האנשים שעלולים להתעניין במוצר, ומה שיש לי לתת, לא לצורך העניין, באנשים שאתם כרגע צופים בי, מה המטרה שלכם, לאן אתם רוצים להגיע, מה הכאב, מה התענוג, וקצת להבין אתכם, מי אתם פחות או יותר, באיזה גילאים אתם, האם אתם יותר נשים או יותר גברים, באיזה אזורים בארץ אולי אתם גרים. ואז בעצם אני בונה פרופיל שנקרא אבטר, זה תעודת זהות שיווקית של הלקוח שלי, אני נותן לו שם כביכול, בעצם אני בונה סוג של כזה, איך זה נקרא? לא משנה. אני בונה איזושהי דמות ממוצעת שהיא כביכול מייצגת את האנשים שמתעניינים באותו מוצר, וזה קהל היעד שלי. וכשאני מדבר אליכם עכשיו, אני מדבר אליכם לפי אותה תעודת הזהות השיווקית שאני מכיר, בסדר? שבן אדם הוא לא צעיר, הוא לא בגילי, הוא קצת יותר מבוגר ממני, שאולי יש לו מקור הכנסה, בדרך כלל יש ילדים, שרוצה לעבוד יותר מהבית, או כדי להיות עם הילדים, או כי העבודה שלו זה לא איזה קריירה מספקת בטירוף, בסדר? כמובן לכל קריירה יש יוצא מן הכלל, אבל זה האמצע, בסדר? שאליו אני פונה, אז זה קהל היעד שלי. זהו. דניאל שואל, נכון, קהל יעד זה לא תמיד לפי תרגות בפייסבוק, כלומר קהל יעד זה צריך להיות גם ברמה של מה אני כותב בפרסומת שלי, מה אני כותב בכל הפרסום שלי, לא דווקא הפרסומת, כל השיווק שלי, מה אני כותב כדי לדבר לאותו קהל יעד בצורה הנכונה, לדבר ולתקשר עם אותו קהל יעד, בסדר? כלומר, אמא שהיא רק רוצה להרוויח עוד 3,000 שקלים כדי שהיא תוכל לעבוד חצי משרה במקום משרה מלאה, כדי להיות יותר עם הילדים, אז לבוא ולכתוב לה בואו להתעשר באינטרנט זה לא קורה אצלה, צריך לדעת לדבר עם קהל היעד שלי, וזה מה שנקרא תרגות ברמת המודעה, בסדר? אני לא רוצה לסבך עם מושגים כאלו. אז לתרגט בפייסבוק אי אפשר לפי הדברים שאמרתי, לפי גילאים, לפי מין, לפי אזורים אפשר. אמיר שואל אם מודעה מאומנת בפייסבוק מקושרת לפרופיל האישי שלי, לא. מודעות מאומנות בפייסבוק מקושרות לדפים עסקיים, ולדפים עסקיים אין שום קשר לפרופיל האישי שלך, כלומר אי אפשר לעקוב אחריך ולדעת שאתה פרסמת את המודעה הזאת, רק פייסבוק יודעת, בסדר? לחזור על שמות שלושה אתרים האחרונים שאמרתי, share a sale, מי שמכיר יכול לכתוב את זה כאן בתגובות לעזור, יש CJ, גם יכולים לכתוב את זה למטה מי שמכיר, ו-Flex Offers, בסדר? אלו רשתות שאני עובד איתן, יש גם רשתות שנקראת רקוטן שנזכרתי בה, ו-Affiliates, שיש בהן אחלה צעות והן נחשבות גדולות בעולם, רקוטן לדעתי הכי גדולה בעולם. הבנתי מור, יש לי מטרות, מרוב ששמעתי על זה הרבה, הגעתי למצב שאני רוצה לנסות לראות איך זה עובד, זה מובן, בסדר, הרבה פעמים אנשים נחשפים לתחום הזה בצורה לא נכונה, הם לא נחשפים לתחום הזה מזה שהם באמת רצו לעשות שינוי והם חיפשו דרך, הרבה פעמים פשוט הם נחשפו לזה על ידי מודעות שמבטיחות להם שהם יתעשרו ואפשר להרוויח מלא ובשעה עבודה ביום, שחשוב לי להגיד שהדברים האלו הם די שקר, כן אפשר להרוויח פה מיליונים, כן אפשר להגיע למצב שעובדים פה שעה ביום, אבל לרוב זה לא יקרה, לרוב זה דורש הרבה עבודה כדי להגיע למצב כזה, אני 2.5 בתחום ואני עובד הרבה יותר משעה ביום, בסדר? אני עובד גם יותר ממה שאתם בטח עובדים בעבודה שלכם כשכירים, אני עובד כדי להרוויח, כן אני מרוויח יפה, כן אני מחליט מתי לעבוד ומתי לישון, אני מחליט מתי לצאת לחופשה ואין לי בוס על הראש, אני יכול שבוע לא לעבוד ועדיין להרוויח כסף, כן אני יכול, יש לי היום את הפריבילגיות האלו, אבל זה אחרי 2.5 שאני בתחום, וההצלחה שלי היא לא, איך אני אקרא לזה? היא לא הצלחה ממוצעת, זה הצלחה שהיא מעל הממוצע, בסדר? כמובן, כולכם יכולים להגיע לאותן התוצאות שלי, אני לא איזה חכם גדול, רק חשוב להגיד שלרוב אנשים נחשפים לתחום הזה בהבטחות שהן מוגזמות ומפוצצות ולפעמים גם שקריות, בסדר? ולכן זה מבלבל אותם מאוד. אז אני כאן באמת כדי להציג לכם את הדברים בצורה כמה שיותר כנה ונכונה, כדי שמי שזה בשבילו יבין שזה בשבילו, ומי שזה לא בשבילו יבין שזה לא בשבילו.
בסדר? ומי שזה בשבילו והבין שזה בשבילו, שהוא גם ידע איך מתחילים בצורה הנכונה, ולא יחשוב עכשיו שזה באמת שעה ביום והוא ירוויח עשרות אלפי שקלים, אלא זה דורש פה למידה, וזה דורש השקעה, וזה דורש התמדה, ודורש הבנה, בסדר? כדי להגיע לזה. אז אני מבין מה אתה אומר, מור, לגמרי. הדרך הכי מהירה לדעתי בשבילך כבר לראות אם זה עובד, להוכיח לעצמך, זה לראות את ההדרכות ולהתחיל לעבוד. כי אני בטוח שלא ניסית מספיק עדיין כדי שבאמת תוכל להרוויח. כלומר, רוב האנשים שאני שואל אותם אם הרוויחו או לא, והתשובה היא לא, זה כי הם פשוט לא עשו מה שצריך כדי להרוויח. זה לא שהם ניסו ולא הרוויחו, הם לא עשו את התכלס דברים שצריך להרוויח. כן, הם היו בשידור חי כזה, הם הקשיבו לי, הם ראו מלא סרטונים, הם אפילו קנו קורס הרבה פעמים, בסדר? הם באו להרצאות, הם עשו הרבה דברים, אבל הם לא עשו את מה שצריך כדי להרוויח. בסופו של דבר, זה פרסום אפקטיבי, בסדר? רותם שואל איך פותחים חשבון בנק אמריקאי. אז או שיש לך אזרחות אמריקאית, או שאתה מתייעץ עם מישהו שגר בארצות הברית, אני לא יודע איך פותחים חשבון בנק אמריקאי. האופציה שאני אמלץ לה זה פותחים חשבון פיוניר. בסדר? פיוניר זה כמו פייפל, פיוניר זה דומה כאילו ברמה שזה חשבון בנק אינטרנטי. פיוניר ופיוניר נותנת לך מספר חשבון בנק אמריקאי, ובזה אנחנו משתמשים. סבבה? אמירן שואלת איך מתחילים. איזה ניסוי, קובי? אמירן שואלת איך מתחילים. אז מה שמתחילים כמובן הם מתחברים לרשת שותפים כזאת, בסדר? מתחברים לאחד מרשתות השותפים, נרשמים אליה, מתקבלים אליה, מתחילים לסרוק, הצעד הראשון זה למצוא את המוצר שאותו אנחנו רוצים לשווק. ואני מזכיר לכם, בסוף השידור חי הזה אני אשב ואני אעשה מין סיכום כזה, איזה צ'קליסט פשוט מאוד, מה צריך לעשות, מה מתחילים, מה דבר ראשון, מה זה כל דבר, איזה רשתות שותפים מומלץ להיכנס אליהן, ואני אשים את זה כאן בתגובות בעוד שעה אחרי שאני אסיים את השידור הזה, או מחר בבוקר, אז זה יהיה כאן בתגובות לסרטון הזה. תחזרו לכאן ותוכלו לקבל את זה, בסדר? רציתי להכין כזה מראש, לא הספקתי. אז איך מתחילים? מתחברים לרשת שותפים, סורקים, מחפשים מוצר שקורץ לנו בעין, איזה כותרת של מוצר, לוחצים עליו, מנסים לראות את הדף מחירה, מנסים להבין מה זה המוצר הזה. אם הבנו מה המוצר, וזה נראה לו מוצר שמעניין אותנו, אנחנו הולכים ולוחצים, ואנחנו מקבלים את אותו קישור שותפים, בסדר? זה הדבר הראשון שצריך לעשות. רוב האנשים, תתפלאו, נתקעים בשלב הזה, של לבחור פשוט מוצר. אם אתם לא יודעים איזה מוצר לבחור, אני אומר זה לא משנה, פשוט תבחרו אותו, תתחילו אותו, אחרי שתצברו טיפה ידע וניסיון, אז כשתחזרו לבחור, יהיה לכם כבר, הבחירה שלכם תהיה מידע מקצועי ולא סתם מרגשות, בסדר? עדיף פשוט סתם לבחור, לא משנה אם זה רווחי, לא רווחי, פופולרי, לא פופולרי, לא משנה, פשוט לבחור, לקדם, לצבור טיפה ניסיון, גם אם זה ניסיון שלא יכניס לכם כסף, אבל ניסיון זה מה שחשוב, צוברים את הניסיון, ואז כשחוזרים לבחירה של המוצר, אז יש ידע אמיתי שעליו מבססים את הבחירה ולא סתם מהראש, כי רוב האנשים פשוט מסבכים את זה בתוך הראש, בסדר? אין להם את הידע המקצועי, אז הם עושים את זה סיבוך פה, הם חושבים מה אם ומה כדאי ומה לא. אז במקום לעשות את זה פשוט בוחרים איזשהו מוצר. 3 המלצות שלי לבחירת מוצר. דבר ראשון, להבין מה המוצר. אם אני לא מבין מה המוצר, אין לי מה לשווק אותו. דבר שני, זה אם המוצר הזה הוא נראה טוב, כלומר האם אני הייתי קונה אותו. בסדר, עכשיו זה לא אומר שאתם צריכים לקנות אותו, זה אומר שאם נגיד לי אין כלב, בסדר, ואני רוצה לשווק אותו מוצר לאילוף כלבים, אז אם אין לי כלב אז זה לא רלוונטי לי, אבל אני שואל את עצמי, אם היה לי כלב, האם הייתי קונה את המוצר הזה? אם התשובה היא כן, מעולה, אחלה מוצר, זה שני הדברים. ואם אני מתחבר למוצר, זה הדבר הכי טוב שיש. מה שאני עושה בדרך כלל, אני מדרג את זה, מדרג אותם, בסדר? כמה המוצר הזה נראה לי טוב, כמה אני הייתי קונה אותו מ-1 עד 5, כמה אני מבין את המוצר מ-1 עד 5, וכמה אני מתחבר למוצר מ-1 עד 5, ואם יש לי מוצר שהציון שלו הוא 8 עד 10 ומעלה, אני אלך עליו, בסדר? אני בוחר כמה מוצרים, מדרג אותם לפי זה, ומחליט. קריטריון נוסף שאני לא רוצה לסבך אתכם, כי אתם קצת יותר מתחילים, אבל אם יש פה אנשים שטיפה יותר מתקדמים, אז מה שאני ממליץ זה לבדוק האם יש תוכן על המוצר הזה באינטרנט. כלומר, אם זה נישה של אילוף כלבים, אני רוצה לכתוב אילוף כלבים בגוגל, ולראות האם יש מאמרים, האם יש בלוגים, האם יש סרטונים שקשורים לנושא הזה, שאיתם אני יכול להרחיב את הידע שלי בתחום, וזה מה שיעזור לי לשווק בשלב מאוחר יותר. בסדר?
מה אמרתי התוכנה להסוות לינקים? קליק מג'יק, זה נקראת קליק מג'יק, תחפשו בגוגל, היא עולה כמה דולרים בחודש. מי שרוצה קישור שותף שלי, שישלח לי הודעה ואני אשלח לו קישור שותף, אני אקבל על זה $4 עמלה. ליליה שואלת, האם יש לי דוגמאות למצבים לא נעימים שנקלטתי אליהם מול כל המערכת הזו של שיווק שותפים? מה החסרונות? בדרך כלל במצבים לא נעימים, המצב הכי לא נעים שהיה לי זה שמישהו קנה דרכי מוצר והוא ידע שזה דרכי והוא לא היה מרוצה מהמוצר הזה והוא פנה אליי בטענות במקום לבעל העסק. בדרך כלל ברוב רשתות השותפים לא משחקות משחקים. מישהו קנה מוצר והוא לא מרוצה, הוא יכול לבקש החזר והם מחזירות את הכסף. רשתות השותפים לא עושות חשבון לאף עסק, הם מחזירות את הכסף. לרוב ההצעות אפילו יש 30 יום אחריות. 30 יום לא היית מרוצה, בקש את הכסף חזרה. בסדר? זה אז א', אז זה באמת מה שעשיתי אותו, שלחתי אותו לרשת שותפים, הוא קיבל זיכוי ושלום ישראל, זה הכי לא נעים שהיה לי. מקרה נוסף שלא נעים, אבל זה לא רשתות השותפים. יש מערכות שותפים, מערכות השותפים הן לא לוקחות אחריות על העברות האלה, הן לוקחות אחריות על הנתונים, בסדר? על השקיפות, אבל הן לא מבטיחות שהבעל העסק ישלם לי באמת. רשתות השותפים מבטיחות שהוא ישלם לי, אחריות מלאה והכל, כי הכסף עובר דרכן, כלומר הרשת גובעת מהכסף את הלקוח, נותנת חלק לי, חלק לבעל העסק, ולכן היא מבוטחת. מה שקרה בישראל זה שהשתתפתי בהשקה, זה אומרת, מחר שיווקתי מוצר של מישהו, וזה קרה כמה פעמים לכמה אנשים, שיווקתי מוצר, מישהו קנה את המוצר דרכי, ואותו בעל מוצר לא שילם לי. בסדר? אני לא רוצה להפחיד אתכם מהתחום הזה או משהו, אני רוצה להיות כנה ואמיתי איתכם, זה קרה, ולא היה לי למי לפנות חוץ מלבעל המוצר. אנשים שעושים את זה הם עבריינים, וזה כמו שהבוס שלכם לא ישלם לכם בסוף החודש. בסדר? אלו אנשים שהם פושעים, ומה שעושים זה הולכים איתם לעורך דין ולבית משפט. ועוד שאלה, אילו דברים עזרו לי להצליח, על מה כדאי לשים דגש לפי האני מאמין שלך? הדבר שכדאי לשים עליו דגש לפי דעתי, ועוד לא הגעתי אליו, אבל בגדול זה הטווח הארוך. בסדר? זה מה המטרה האמיתית שלי, ללכת עם המטרה האמיתית שלי. קר לי באוזניים. בסדר, לכי תעדכני אותי מה הולך. ביי ביי. צריכה מפתח? תשאיר פתוח. טוב. סליחה חברים, יש לחברה שלי דייט. אז אני מאמין שלי, אני צריך לדעת מה המטרה שלי באמת. אם המטרה שלי היא לטייל בעולם בזמן שאני מרוויח כסף באינטרנט, צריך להתמקד בזה ולא בשטויות שבדרך. אם המטרה שלי היא לפטר את הבוס, להיות יותר עם הילדים, שים דגש על זה. כלומר לשים איזושהי מטרה ולהתמקד בה ולא ללכת מסביב. בסדר? זה דבר אחד. דבר שני, אני מאמין שלי זה לא להשתמש בשיווק מוגזם. לא צריך לספר סיפורים ומעשיות כדי שאנשים יקנו מכם. בסדר? להפך, כשאתה מספר סיפורים ומעשיות, לא משנה אם המוצר הזה באמת הכי טוב בעולם, כשאתה מגזים בתיאורים שלו, אנשים מרגישים את החרטה מקילומטר ולא קונים, במיוחד באינטרנט. בסדר? אנשים באינטרנט אין להם סבלנות לחרטות. באמת, תהיו כנים וישירים ואמיתיים, תספרו מה המוצר ואנשים יקנו אותו. אם זה מעניין אותם וזה חשוב להם, יש דרכים לשכנע אנשים לקנות מוצר, כן? להגזים ולשקר, לא. בסדר? זה משהו שחורה לי הרבה פעמים, משווקים מתחילים, זה מה שהם רוצים לעשות, הם חושבים שזאת הדרך לפרסם, כי זה מה שאנחנו רואים הרבה פעמים בטלוויזיה. זה דבר אחד. בסדר? וכמובן על ספאם, זה הדברים שעזרו לי להצליח, להתמקד ביעד האמיתי ולהיות כנה ואותנטי עם המוצרים שאותם אני משווק. זה הדברים שעזרו לי להצליח, ובעיקר דברים שהם לא קשורים לשיווק, כמו התפתחות אישית. זאת אומרת, אני טס 3 פעמים בשנה לסמינרים עסקיים בחו"ל. אלו סמינרים שלא עוסקים דווקא בשיווק, הם עוסקים על תקשורת, על מערכות יחסים, על מיינדסט, על ניהול זמנים, על הצבת מטרות, על התמדה, דברים כאלו. אני חושב שאלו דברים שהם לא קשורים לשיווק, אבל רוב האנשים נכשלים כי אין להם את הדברים האלו. בסדר? אז אם זה לקרוא ספרים ולשמוע סרטוני מוטיבציה והרצאות של טוני רובינס ודברים כאלו, זה לעשות. מור שואל, אני מפחד להתחיל? אם אתה מפחד להתחיל, דבר איתי ובוא נראה מה מתחיל. האם אני מאמין בקורסים שמשווקים של הדר אשוח ואדם טל מבטיחים כסף מהר יחסית? לא, אני לא מאמין בהם,
ואני אומר שאין הכנסה מהירה. זה שיש כמה אנשים שעשו בזה הכנסה מהירה, סבבה, נכון, יש אנשים שהרוויחו פה ממש מהר, הרוב לא, בסדר? ורוב האנשים, במיוחד הקורסים שלהם, אני לא רוצה להגיד פה דברים שאני עלול לקבל עליהם תביעה, אבל הרבה מאוד מהאנשים שקנו את הקורסים האלו, היום באו והם שומעים את הסרטונים האלו והם נמצאים כאן בשידורים החיים האלו, כי הקורסים האלה לא הועילו להם בשיט, בסדר? כי הקורסים זה הבטחות בשמיים, ולא יורדים איתך לתכלס, לא מציגים לך את האמת, מה יש בפועל ביום יום, אומרים לך בוא וככה וככה, ואז מלמדים אותך את התחום. זאת אומרת, כל הקורס מלמד אתכם את מה שלימדתי אתכם כאן היום, ופחות מה עושים בפועל כדי להצליח. אני לא אגיד שהקורסים האלה שווים אפס, יש בהם הרבה מאוד ידע, אבל הידע שהם נותנים, מה שהם מספקים בפועל לעומת ההבטחות שלהם, לדעתי לא עומד בסטנדרטים שלי. בסדר? בסטנדרטים שלי ובסטנדרטים של כמה אנשים שאני מכיר שעשו את הקורסים שלהם. כל אחד שיחליט בפני עצמו. אם מישהו מבטיח לכם כסף מהיר וקל, אני אף פעם לא מאמין לזה. בסדר? לא מאמין לזה. בסדר? אני 2.5 בתחום, אני מרוויח אחלה כסף, אני מכיר אנשים שעושים פה מיליונים, אף אחד מהם לא הצליח בקלות ובמהירות. בסדר? ואלו שהצליחו בקלות ובמהירות, זה אחרי שנים שהם ניסו דברים אחרים בדרך כלל. סבבה? זה מה שאני אומר, מור. וילי אומר, גם אותך מפחיד לשווק, אל תפחדו. מי שמפחד, שישלח לי הודעה בפרטי, אני אעזור לכם לא לפחד. דוד ואלכס, כן, יש להם קורס, אני מכיר את דוד, פגשתי אותו קצת, דיברתי איתו, אחלה בחור, בחור אמין, אני לא יודע מה התוכן הקורס שלהם, אני לא מכיר אף אחד שעשה את הקורס שלהם משום מה, אז אני לא יודע להגיד, בסדר? האם אפשר לתרגם מוצרים? אוקיי, עכשיו לתרגם מוצרים זה קצת בעייתי, כי אם זה מוצר של מישהו אז אני מניח שיש לו זכויות יוצרים על זה, טליה שואלת, אז אני מניח שצריך לקבל ממנו אישור כדי לתרגם את המוצר, זה דבר אחד. דבר שני, אופציה שנקראת PLR, Private Label Rights, זאת אומרת שאני יכול לקנות זכויות על מוצר. בסדר, אני קנה מוצר, ועכשיו אני יכול למכור אותו כאילו שלי, זאת אומרת אני מוחק את השם של הבן אדם שהכין אותו, ואני כותב את השם שלי על זה, ואני יכול למכור את זה. מוצרים כאלה אפשר לקנות ולשווק, אבל צריך לקנות אותם קודם, בסדר? זה לגבי תרגום מוצרים. וילי שואל, שיטת NPI, מה זה שיטת NPI? אני לא מכיר. לירן שואלת איך נרשמים לקורס שלי, יש לי רק קורס אחד, זה לא קורסים, זה קורס אחד, תפני אליי באופן אישי, אני אסביר לך בדיוק מה הוא מכיל, ואם את מבינה מה זה כרוך ואת מבינה מה את הולכת לקבל ממני, אז אין לי בעיה שתקני את הקורס שלי, צרי איתי קשר בפרטי בבקשה, הסרטון הזה, השידור לא נועד כדי למכור את הקורס לי. וילי שואל האם שמעתי על קבוצת ה-VIP, כן, אני שמעתי על קבוצת ה-VIP, אני חבר בקבוצת ה-VIP, הבן אדם שמוביל אותה הוא אחד האנשים, לא אחד האנשים, הוא הכי אמין בתחום בארץ, בסדר? הוא גם מקצועי הרבה יותר ממני, עם ניסיון הרבה יותר ממני, שמצליח הרבה יותר ממני, אז אני כן ממליץ עליו, כמובן אבל שזה שהוא הכי טוב בתחום שלו, לא מבטיח שאתה תצליח. הדבר היחיד שיכול להבטיח שאתה תצליח זה כמה אתה תשקיע, בסדר? אבל אם יש בן אדם שנכון ללמוד ממנו, זה בקבוצת VIP הזאת. ליליה שואלת כמה עולות זכויות יוצרים על מוצר, תלוי, תשמעי, יש מוצרים שהם $100, יש מוצרים $10, בסדר? אני היום קניתי ספרייה של סרטוני וידאו, קניתי עליהם את הזכויות, וזה עלה לי $10, בסדר? של יותר מ-1500 סרטונים. בסדר? 1500, אני לא אגיד סרטונים, קטעי וידאו, קטעונים של כמה שניות, שהם מתאימים לעריכת וידאו וזה, קניתי עליהם את הזכויות, ועכשיו אני יכול למכור אותם כאילו הם שלי, חלק יש איזה קורס שאני משווק שקשור לוידאו, ואני הולך לתת את החבילת וידאוים האלו כבונוס למי שיקנה את המוצר דרכי, בסדר? וילי אומר NLP, אני לא יודע מה זה NLP, NLP זה שיטת, אני לא יודע להסביר ואני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה פחות קשור לשיווק שותפים. NLP זה יותר שיטה איך להשפיע על אנשים, איך להציב מטרות, זה שיטה שקשורה להתפתחות אישית, בסדר? מה ההמלצה שלי על כל נושא הדרופשיפינג, השוק רווי ולא שואל את המאמץ על כמה $, רווח? תשמעי, אני לא משווק, אני לא דרופשיפר, אז אני לא מבין בדרופשיפינג. שיווק שותפים ודרופשיפינג זה שני תחומים שונים לגמרי, גם האסטרטגיה וגם צורת העבודה שונה לגמרי, אז
אני אשמח לענות על השאלה הזאת בפורום אחר, בפרטי או בקבוצה או משהו כזה. אני חושב שזה פחות רלוונטי כאן לשידור, סליחה. דניאל שואל מה זה VIP, לא משנה, זה איזשהו קורס שיש בארץ שמשווקים אותו עכשיו, שהוא קשור לשיווק שותפים, אני לא רוצה להמליץ. טליה שואלת איפה קונים, יש אתרים שזה המומחיות שלהם, זה נקרא PLR, אז תחפשי PLR, בסדר? אתרי PLR, מאגרים של PLR, יש לי 2 או 3 שאני ממליץ עליהם, שאני משתמש בהם, אני לא אפרסם אותם עכשיו כאן, מוזמנת לפנות אליי בפרטי ואני אשלח לך. קובי אומר מומלץ בחום מירן, פרקש תותח הבן אדם עם הכי הרבה סבלנות בתחום. זה נכון, יש לי הרבה סבלנות, אבל אתה אומר את זה כי אני אשכנזי אחי ואתה מרוקאי, אז יש לי יותר סבלנות, מה עושים? אוהב אותך. אחלה. אנשים, האם אתם רוצים שאני אמשיך ואתקדם? אני רואה שאני כבר עברתי את השעה, כמעט שעה של הדרכה. אני אשמח לעצור עכשיו כי יש לי עוד דברים לעשות. האם יש שאלות קריטיות שאתם רוצים שאני אענה עליהן עכשיו? כמובן מוזמנים כל שאלה שיש לכם לכתוב לנו בקבוצה, אני עונה, יש עוד הרבה אנשים שעונים, במיוחד אם אתם מתחילים, השאלות שלכם הן פשוטות יחסית, וזה אומר שיש עוד אנשים חוץ ממני שיוכלו לתת לכם עוד זוויות ועוד תשובות, וכמובן שאני רואה את השאלות שלכם ולפי זה אני עושה עוד הדרכות. אז אם אתם רוצים עוד הדרכה למתחילים, מה השלב הבא אחרי שבחרנו מוצר, אחרי שעשינו מחקר שוק, או קצת להעמיק בשלבים האלו, בבקשה תכתבו לי, אני אשמח. האם יש שאלות קריטיות לעכשיו? אם לא אני אסיים, ואני אכין לכם את הקובץ שהבטחתי, קובץ כזה עם צ'קליסט ממש פשוט, איזה רשתות השותפים שהזכרתי כאן, המוצרים שהזכרתי כאן, התוכנות שהמלצתי כאן, הסדר הדברים שהמלצתי לעשות בהם, איך בוחרים מוצר וכדומה. אני אשים לכם את זה כאן מיד כשאני אכין את זה בתגובות לסרטון ובקבוצה, בסדר? שוב שאלה על הפייפל, אפשר להמיר פרטי לעסקי או עדיף ליצור חדש, והאם בעסקי צריך לספק שם של אתר או עסק? אפשר להמיר פרטי לעסקי, צריך לספק שם של עסק או אתר. אם אתה לא עוסק רשום, אתה לא צריך חשבון עסקי, אל תתעסק עם זה עדיין, בסדר? וילי, תודה רבה, תודה גל, אני מקווה שזה עזר לכם, מי שקיבל פה ערך, שלום רחלי גולד, אני לא מכיר PLRים בעברית לצערי, אני רציתי לפתוח אתר שכותב PLRים אבל לא יצא לפועל, שוב יש לי תמיד מיליון רעיונות, אם הייתי מיישם את כולם הייתי מיליארדר, אין לי זמן מספיק ביום כדי ליישם את כולם. אז אני יודע שזאת הייתה הדרכה ממש בסיסית, ממש, בסדר? מי שזה עזר לו מוזמן לעשות לייקים, לתייג את האנשים שאולי צריכים לראות את זה, תעשו לי מבול של לייקים אם זה עזר לכם, מוזמנים לכתוב לי עוד דברים שהייתם רוצים לדעת, עוד דברים שצריך, אני אשמח לעשות עוד הדרכות כאלו, המשך להדרכה הזאת למתחילים, כל מה שצריך לעשות זה בקבוצה, עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אתם מתעדכנים תמיד בקבוצה כדי שלא תפספסו דברים, בסדר? אז יש את שני האופציות, אחת זה ללכת לדף העסקי שלי, mochefarkash.com, אני אראה לכם אותו כאן, ולעשות לו לייק, בסדר? עושים פה לייק, עושים עוקב, ראה תחילה, וככה אתם לא תפספסו שום שידור חי שאני עושה. והאופציה השנייה זה ללכת לקבוצה שלנו, שיווק שותפים, הקבוצה הרשמית, בסדר? וללכת לכאן למעלה יש התראות, ללחוץ על זה, ולעשות כל הפרסומים, בסדר? כל הפרסומים, וזה יעזור לכם לא לפספס אף אחד מהשידורים החיים שאני עושה בקבוצה, השאלות שאחרים שואלים בקבוצה, ההדרכות שאני עושה וכדומה. זה דבר אחד. דבר נוסף, מי שרוצה לראות עוד הדרכות שכבר הכנתי, מוזמן ללכת בקבוצה, יש לנו כאן פה ריכוז ההדרכות הרשמי, או בפוסט, אתם רואים בפוסט ברוכים הבאים עם הסרטון שלי, יש כאן פוסט קישור לריכוז ההדרכות. ריכוז ההדרכות זה פוסט בתוך הקבוצה שלנו, בסדר? שכולל את כל ההדרכות שעשיתי בקבוצה עד היום. כאן זה הקלטות של הסשנים השבועיים לפי התאריכים שלהם, וכאן זה ההדרכות לפי סדר שהם מומלץ לצפייה. ברוכים הבאים, שיווק שותפים למתחילים, עבודה והתמצאות ברשת שותפים, פתרון בעיות, להתחיל להביא גולשים, בסדר? ממש בסיסי. אלו הדרכות קצת ישנות, אני רוצה לחדש אותן,
אבל כאן אתם יכולים למצוא הרבה הדרכות שגם אני וגם עופר ורוני עשו לכם, חבל על הזמן, בסדר? מאגר. כל הדרכות האלה גם מופיעות בערוץ שלי ביוטיוב, גם לשם אתם יכולים להירשם והכל מופיע שם, מי שיודע יוטיוב זה בחינם. כמובן כל הדרכות האלה שלכם, זהו, בסדר? ככה נשארים מעודכנים, זה מה שאני ממליץ לעשות כדי לא לפספס את הדרכות, ואני עושה כל שבוע הדרכות, אני עושה הדרכות קצת מתקדמות לאחרונה, אבל אני, בגלל שהקבוצה מאוד מאוד גדלה והרבה חדשים הצטרפו, אז אני מאזן את זה עם הדרכות גם למתחילים, ואני אשפר גם את ההדרכות הישנות שעשינו לפני חצי שנה כשהקמנו את הקבוצה, שעוד לא הייתי כל כך טוב בלהרצות, או שעוד לא היה לי את המיקרופון, או שהשתמשתי במצלמה אחרת, או כל מיני דברים כאלו. אני אחדש אותם כדי שיהיה לכם זה. אז שמחתי, שיהיה לכולכם ערב מצוין ושבוע מועיל. כל שאלות מוזמנים לכתוב לי בקבוצה, תתייגו אותי, אני אשמח לעזור לכם. שאלות שאתם לא מרגישים בנוח לכתוב בקבוצה, תפנו אליי בפרטי. נשתדל לעשות המשך להדרכה הזאת. אני יודע, היא הייתה מאוד מאוד בסיסית, אבל יש אנשים שצריכים את זה. יש אנשים שתסביר להם לאט, הם מבינים מהר, גם אני כזה, תסביר לי לאט, אני מבין מהר, בסדר? כדי לרוץ מהר, כדי להגיע מהר צריך ללכת לאט, יש אנשים כאלו, בסדר? אז מקווה שעזרתי לכם. לא דיברתי על ביטקוין, אני לא מבין בביטקוין, שי אחי, אין לי ביטקוין, אני לא משקיע בביטקוין, יש איזה אתר שותפים שמשלם בביטקוין, אז יש לי איזה 0.00 משהו ביטקוין בעולם הזה, אבל זה לא קריטי, אני לא מבין בזה כלום. אחלה. אז אני אשתדל לעשות עוד שידורים למתחילים, מקווה שבאמת עזר לכם ככה להתחיל, להתבשל לאט. מי שצריך לקפוץ למים אני באמת ממליץ, הדרך הכי טובה להתחיל זה פשוט לקפוץ למים, פשוט וקל לקפוץ למים. אז יאללה, תנו לי ברד אחרון של לייקים, ומי שאין שיכתוב לי כאן, סליחה, ואני אראה אתכם בהדרכות הבאות ובפוסטים בקבוצה שלנו. אז גם מי שנהנה מוזמן לשלוח לי הודעה אם יש לו עוד שאלות וכדומה. אחלה, אז שיהיה לכולם לילה טוב, כל הכבוד שהחזקתם מעמד, אני יודע שחלקכם השכבתם ילדים לישון וכל מיני כאלו, אז תודה רבה שאתם פה, וחשוב לי להגיד לכם כל הכבוד על זה שאתם עושים בשביל עצמכם, ובאמת מנסים לשפר את החיים שלהם. אני מאוד מאוד מעריך אנשים שעושים שינוי, הולכים נגד מה שמקובל לפעמים, אנשים שחולמים רחוק, חולמים גבוה וכדומה. אז אני מאוד נהנה להיות איתכם כאן, תודה רבה טליה, תודה רבה חגי, ושיהיה לכולכם הרבה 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 בהצלחה. רותם, בואו אני אדבר על ההדרכה הזאת בהמשך. כנס לריכוז ההדרכות, יש שם הדרכה מוקדמת שנקראת איך מביאים תנועה להרצאות שאנחנו מקדמים, בסדר? בריכוז ההדרכות, בואו אני אראה לך בדיוק איפה זה נמצא כדי שלא תפספס. אני בריכוז ההדרכות, ההדרכה הזאת נקראת להתחיל להביא גולשים להרצאות שאנחנו מקדמים, בסדר? ויש כאן השיטות והמניפולציות בהן אני משתמש כדי למשוך תנועה ולבנות קהל, בסדר? זה שני הדרכות שאני ממליץ עליהן כדי למענה לשאלה שלך, ויש כאן, אחר כך אני מציע שתראה את שימוש בדפי נחיתה כדי ליצור מחירות, ותבין את הדבר הזה. בהמשך יש הקמפיין הממומן הראשון שלך עם פייסבוק שיווק שותפים, זה איך להביא תנועה ממומנת, בסדר? יש כאן עוד כמה הדרכות ששכחתי לעלות אני רואה, אבל משם הייתי מתחיל. אז יאללה, לילה טוב לכולם, אוהב אתכם, נהניתי איתכם, טוב לעשות הדרכה יותר רגועה ויותר איטית לשם שינוי. בדרך כלל אני מדבר ואני מדבר ואני מדבר ואני מדבר ויוצא לי הנשמה ואני נהיה אדום ואני מזיע. אז תודה רבה על המדיטציה שעזרתם לי, כבר לא כואב לי הראש. אז יאללה, לילה טוב לכולם, אני תמיד חופר בסיום, מאלה שלא מצליחים לנתק, לא תנתקי, לא אתה תנתק, זה בדיוק אני. אז שיהיה לכולכם לילה טוב, תודה שהייתם, אתם, אני הייתי אני, ואנחנו ניפגש בהדרכות הבאות. צ'או צ'או.